יש שאני נתפס למחשבה מטרידה. היה חבר, קרוב וידיד, הוא הלך, ואני נשארתי. האם זכותי להמשיך? שניים, חיוניות ותנופה. הם אשר משחר ילדותו של אוריאל ציינו ואפיינו אותו בכל הליכותיו. החל בילדותו בכונה בפי כל אבו ג'ילדה. הכינוי אבו ג'ילדה על שמו של השודד הערבי דבק בו על היותו מנהיגנו הבלתי מעורער לכל דבר שובבות. אוריאל הפעוט היה מורד במלכות הגנון. היה דופק את ראשו בדלתות הבית, והמטפלות מביטות בו בייאוש, עד שהעלו אותו לקבוצה הבוגרת יותר, ומאז אוריאל סלל את דרכו. בזכות כישרונותיו הרבים, ולמרות שהיה צעיר מאיתנו, כבש לו אוריאל במהירות מעמד של מלך, והיה רודה בנו ביד קשה. כשהחל ללמוד ולקרוא, הפך לתאב דעת, וככל שהחומר העיוני היה קשה יותר, כך היה להוט יותר להתגבר עליו. לא פעם עמדתי מלא פליאה על מהירות תפיסתו, על בהירות שכלו וכוח זיכרונו. באיזו פשטות היה מסביר לקבוצה קטעים טעוני פירוש מהרמב"ם. אבותינו היו קוראים לתלמידים כאלה עילוי ומתמיד. אוריאל צחק לנו כשהתלבטנו במעבדה בהרכבת מבנה חשמלי. טוב חשבנו, הוא תמיד היה טוב בלימודים הריאליים, אבל אז הוא גם היה היחיד שידע לענות על הכל בשאלון בנושא המוזיקה. השנה הייתה לנו אפשרות לחדור בתוך גאוניותו של האדם. באמת אין גבול לגאוניותו של האדם, אולם תלוי איך ולמה משתמשים בגאוניות זו. ביטוי כולל לכך היא פצצת האטום. במלחמת העולם השנייה הייתי תקוע באיזה כפר איטלקי, ונפל בחלקי להחליף מכתבים עם אוריאל. הוא היה מספר לי על טיול הקבוצה, על השומריה, על הולדת האחות, והיה מספר לי גם על הנעשה במשק. הרגשתי בדבריו בגרות רבה. רוח השומר הצעיר משתלבת בטבעו האימפולסיבי. אוריאל יוצר לו השקפת עולם. עתה הוא יכול להסביר כי הקיבוץ תפקידו לשנות את ההיסטוריה. הקבוצה הטילה עליו לעמוד בראש קן השומר הצעיר. אוריאל חשש שאינו מתאים לתפקיד מפאת חולשתו לשלוט בחבריו. פחד שהתנסה על החלשים. אולם הוא התגבר על חולשותיו והפך לראש הקן הראשון במוסד מזרע. מתוך תחושת שליחות ומתוך רצון לבחון את הנעשה מחוץ לקיבוץ, הוא יצא לשנת שירות קן קריית חיים. שם הוא שילב לימודים בטכניון עם הדרכה בקן. בתקופה ההיא הלך ובגר הנער. בין הקיבוץ עקב בעירנות אחרי זרם החיים הדינמי, בקן ובבית הספר העירוני. שהגיע תור הגיוס, מצא אותו הצו מוכן ומזומן למלא את חובתו על הצד הטוב והיעיל ביותר, וכך פנה לחיל האוויר. לכאורה נראה היה אוריאל כאחד הבחורים, אך הוא נבדל מהם בשקט ובעקשנות בה לקח לידיו את העניין. לעומת מרבית חבריו שהיו מרבים בתירוצים, היה אוריאל עיקש ושקט. כל המדריכים אוהבים את חניכיהם לפי המהירות בה הם קולטים את המקצוע. לאוריאל הספיקה הדגמה אחת של תרגיל אוויר וכבר ביצע אותו בהצלחה. מיום ליום נרבש אוריאל לטיסה. האוויר משקר אותו, וכשהקורס הגיע לסיומו, לאחר מסדר הכנפיים, הוא השתולל משמחה. פעם סיפר לנו שבהיותו לבד במרומים תוקפת אותו התלהבות עצומה, והוא שר לעצמו בכל הכוח. החברות שלי עם אוריאל החלה בהיותו כבר טייס בחיל האוויר. הבילויים שלנו היו עם חבריו הטייסים, שדאגו לא להפסיד שום סרט על טייסים ומטוסים.
הוא היה אומר שמה שהוא רוצה זה לעבור עם ספיטפייר בעמק, לגרד את חדר האוכל של מזרע, לעשות כמה פסים מעל המשק ולחזור מבסוט לבסיס. פעם טסנו מעל שדות מזרע, והוא זיהה את הנק עובד על הטרקטור, והוא ממש זרח. זה אבא, זה אבא. להורים רב שלומות. זו הפעם הראשונה שאני כותב מהצבא. על מה כותבים? אוריק בן ה8 היה שואל לשלום התרנגולות. אורי בן ה12 היה כותב, למדנו היום על גדעון, איזה גיבור, אולי אפילו כמו אבא. אוריאל בן ה17 היה מנהל ויכוח מרקסיסטי, אולם מה לעשות, התבגרנו וכותב כעת אשל אוריאל בתוספת מספר צבאי, והוא כבר אחר, מה שנקרא גבר. נו, כבר התפלספתי, צריך לסגור מנוע ולנחות. השעה הייתה 3 אחר חצות. ישבנו בחדר התדריכים. ערכנו הכנות אחרונות לקראת טיסת המבנה של מטוסי המוסקיטו, שהייתה חייבת להוכיח לאיזו רמת הישגים הגיע חיל האוויר בכלל והטיסה הקרבית בפרט. ניגשתי לאוריאל ולחצנו ידיים. רגע רדף רגע, הנה באה המראה אחרי המבצע. הנה השלב האחרון, ואנו מוצאים עצמנו בחזרה בדרכנו לבסיס. הסתדרנו לפי המבנה. רק מטוסו של אוריאל והנווט של עודד חסר. רק למחרת נמצאו כמה משרדי המטוס ליד חופי הארץ. יותר מחצי מאה עברה מאז צלל מטוס המוסקיטו של אוריאל אל הים. יותר מחצי מאה, ועדיין לא יודעים מה בדיוק אירע. עדיין לא נמצאו גופתו או מטוסו של אוריאל. בבית העלמין הוקמה מצבה לזכרו. מספר ילדים נקראו על שמו, ביניהם גם בנו של עזרא, אחי. ברגע שחודרת עמוק העובדה שהוא איננו, השאיפה העיקרית היא להחזיר אחורה תקופות מסוימות. אבל עלינו להשלים, החיים עושים את שלהם, ואין לנו כל אפשרות להחזיר את העבר.